אני מוביל את סכום ניהול המוצר של המחות, ולמה אני מבין את זה נכנסה על השנים האחרונות. וזה יהיה המשך נכון להצעה שלך להתחיל להיכנס את העתיד של מובילאיי ותגידים מעניינים. אז השאלה הבסיסית שצריך לענות עליה, שטל קצת הרס לי ונגע בו בהרצאה שלו, אבל לא סיימנו את המוכן, זה בסדר. למה צריך מפה לרחבים אוטונומיים? אם באמת יש איזו הדקה, אם זה תנאי הכרחי או שזה nice to have, זאת לא שאלה טריוויאלית. זאת אומרת, כשחושבים על זה, אז באמת, ויש גם גישות היום בתעשייה, אצל חלקן גם רווחות אצל גורמים מכובדים בתעשייה, שמפות הן לא תנאי. אז מה אתם חושבים? מה... כן. אם בן אדם, אנחנו צריכים להתערות בלי מפה, ולייפי לנאו, אז למה שצריך את זה לרחב אוטונומי? אלא כזיכרון שיש לרכב על הכביש. אז אולי השאלה הנכונה לשאול בני אדם זה, האם אפשר לנסוע בלי זיכרון, או עם אפס זיכרון לטווח רחוק, של הכביש שאתם נוסעים. כשחושבים על זה לעומק, אז... יפה. אז כשחושבים על זה לעומק, אז במקומות שאנחנו נוסעים כל יום, אנחנו מרגישים יותר בטוח, אנחנו נוסעים יותר טוב, ובצורה יותר קלה ונעימה אפילו, כי אנחנו מבינים את הכביש, אנחנו יודעים איך הכביש מתעכל, אנחנו יודעים שיש שיקול חד ומעט וצריך להתחיל לעת, אנחנו מבינים את ה... יש גם את המשפט, רוב התאונות קורות ליד הבית. כן, אבל זה מסיבות אחרות, זה כי אתה מרוכז ואתה כבר מסתכל. וחליפין, במקומות בהם אף פעם לא היינו, ואנחנו גם לא כל כך מבינים את החוקים, אנחנו הרבה יותר מועדים לקורנות, אנחנו נוטים לעשות טעויות שאנחנו לא רוצים לעשות, לדוגמה, אולי אחד המקומות הכי... מסוכנים לנסיעה זה ביציאה מהשכרת רכב בשדה תעופה, שתמיד אנחנו לא מבינים מה קורה ומה חוקי התנועה במדינה החדשה שלא היינו בה, ופתאום הכל נראה קטסטרופלי. אז תחשבו, רכבים בלי מפה זה ערימה של רכבים שנוסעים כאילו עכשיו הם יצאו מהשכרת רכב בשדה תעופה בכל העולם, ולא כל כך יודעים מה לעשות. אז מפה זה בעצם התשתית שמגדירה לרכב איך העולם נראה, מה החוקיות של האלמנטים סביבו, מה הקישוריות ביניהם ומה הרלוונטיות שלהם עבור המקום שבו הרכב נמצא בכל רגע נתון. אז אם אנחנו מנסים בכל זאת לבנות רכב אוטונומי בלי מפה, אז אנחנו נלך לתעשייה ואנחנו נחפש את כל הסנסורים הכי טובים שאפשר מצלמות ורדארים ולידרים, ואנחנו ננסה להרכיב אותם לקונסטרוקציה הכי אופטימלית שיש, ונגיד להם אפילו מגבלות של עלויות, אנחנו נשים 360 מעלות של מצלמות ולידרים מקדימה ורדארים בצדדים ומקדימה והכל, אנחנו מוכנים למלחמה. מה שנגלה זה שכשאנחנו מתחילים לבחון כל מיני פונקציות של קריטיות כמו נסיעה אוטונומית, אנחנו נתקלים בבעיות. בבעיות שלא בטוח שאנחנו יכולים לפתור בלי עוד מקור מידע. אז אם אנחנו מסתכלים אספקט, אז כן, אז אנחנו נדע לזהות אובייקטים, נדע לסווג אפילו אובייקטים, להגיד שמשהו הוא רכב או הולך רגל או אופניים, נדע לעשות כי יש לנו את הסנסורים האלה. הערכת מרחק שלנו יכולה להיות מספיק טובה, נזהה נתיבים, הטווח ראייה שלנו הוא קצת יהיה מוגבל, אבל אולי יהיה מספיק בסביבה הקרובה, לפחות שלא נתקע במשהו שנמצא מולנו. נדע להתמודד עם איזה גביר ועם הסתרות, אולי במידה פחות טובה. ומה שאנחנו נראה זה איזושהי תמונה כזאת. אז יש פה רכב אוטונומי, וזה מה שהוא רואה לפניו, אלה המצלמה הקדמית, אלה המצלמות צד שפונות קדימה. אז באמת רואים את הכביש, ורואים את קווי הנתיב, ורואים את המדרכה. אפשר לראות שאנחנו מתקרבים לצומת ותרבורים, ואפשר לשמור את הרכב באופן אוטונומי לגמרי, במרכז הנתיב, בצורה בטוחה, בתרחיש הזה. אבל מה שאנחנו לא יודעים, זה מה קורה מעבר לאופק ברגע הזה. אנחנו נמצאים במרחק של סך הכל 20 מטר מהצומת. אנחנו לא מבינים בכלל לקראת מה אנחנו נכנסים, איך האופק נראה קדימה, ובכלל, האם או איך הרכב צריך להגיד כשהוא מגיע לצומת הזה. ובעצם, אם היה לנו, רק היה לנו איזשהו טרייל, היה לנו איזשהו ידע מקדים
שמשקף לנו אופק יותר רחב קדימה, ברמת פירוט מאוד גבוהה, היינו יכולים לעשות תכנון הרבה יותר נכון, והיינו יכולים לתת מענה הרבה יותר רובסטי, זה הרבה יותר פתוח ונעים למשתמש לבעיה הזאת. אז הדרך הכי טובה והכי אפקטיבית לעשות את זה, זה לידי מפה, שתכיל את כל המידע הרלוונטי שרכב אוטונומי צריך, לטווח מספיק קרוב ומספיק אפקטיבי בסביבת הרכב, כדי שתכנון הנסיעה יהיה אופטימלי. זה באמת מתחבר לעמודי התווך של רכב אוטונומי, כפי שמובילאיי רואה אותה משתל הציע לי קודם, ובעצם מובילאיי הגיע להבנה הזאת לפני, רגע, חמש שנים, כשניסו לעשות נסיעה אוטונומית בלי מפות בכלל, הבינו את המגבלות האלה בצורה אמיתית דרך השטח, ובעצם הגיעה ההבנה או היוריקה שעם מפה אפשר לעשות דברים שבלי מפה אי אפשר לעשות. ואם אנחנו רואים את אותו התרחיש, כשהפעם יש לנו מפה, אוקיי, מצד ימין זה המפה של אותו התרחיש וזה הרכב שלנו, כשאנחנו מגיעים לקראת הצומת הזאת, אנחנו עוד הרבה לפני שהגענו אליה, אנחנו יודעים בדיוק את הטופולוגיה, את המבנה של הצומת. אנחנו יודעים שיש כאן נתיבים שפונים לכיוון הזה, ונתיב שחוצה אותנו לכאן, ויש המשך, ויש קו עצירה, וזה בדיוק המיקום שלו, ויש אחריו מעבר חצייה, ויש לנו אופק עוד לצומת שאחרי הצומת שאנחנו נמצאים בו. ובאמת כשאנחנו נעשה את הנסיעה, אז אנחנו יכולים לראות ממש, ובמיקום של סנטימטרים, את הרכב ביחס לכל אובייקט ואובייקט כזה על המפה. אז כמובן איך בעצם דיוק של סנטימטרים? הרי אם המטרה של מפה היא לאפשר מבט אל מעבר לאופן, אז דיוק של 10 סנטימטרים או מטר הוא לא ממש קריטי, כי המיקום של הרכב בתוך הנתיב עדיין נעשה על ידי מערכה מעצמות. אוקיי, אז זו נקודה טובה, אנחנו נגיע לזה בהמשך, אבל בקצרה, מפה היא לא רק בשביל לתת אופק להמשך ברמה של רמז, יש עוד מהצומת עוד 300 מטר, אלא היא המקור הכי יציב והכי מדויק להבנת העולם הסטטי סביב הרכב. בעצם כל דבר שהוא סטטי, הנתיבים, מבנה הכביש, איפה האספלט מתחיל ונגמר, התמרורים, הרמזורים, כל דבר שהוא לא אובייקט דינמי, אוקיי? האינפוט הכי יציב שיש בתוך המערכת מגיע ממפה. זהו, זהו. שאלה למה הדיוק של מטר אני לא מספיק. אז מה רוחב של נתיב? מה רוחב של נתיב ממוצע? שניים ומשהו, המיקום בתוך הנתיב. אוקיי, אז זה כמו, אם יש לך שקיעה של פלוס מינוס מטר במיקום בתוך הנתיב, אז זה יכול להיות בכבישים צרים, זה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. אני לא יודע אם נכנס לרכב שאני יודע שהוא בפלוס מינוס מטר לטרלי, אני יודע לזה. שאלה אם המיקום בתוך הנתיב נעשה לפי מפה, או שנעשה לפי... אז התשובה הקצרה לזה היא כן, כי מפה היא מקור מאוד מאוד חזק לאינפורמציה הזאת, והוא עדיף על פני סנסינג בזמן אמת, ואני תכף נראה לזה כבר רמת דיוק של GPS שלכם. GPS הוא סטנדרטי, זה רמת דיוק של פלוס מינוס 10 מטר. סטנדרט. אני פה משהו שיוכל לזה. אוקיי. אז אחרי שהסכמנו שמפות הן משהו חשוב ושיש לו added value לרכב אוטונומי, אז עולה השאלה מה הדרך הנכונה ביותר לבנות מפות ברמת דיוק ו-high definition, בעצם ברמת דיוק של הסנטימטרים שאנחנו מדברים עליהם, ולא מפות GPS-יות כמו Waze או Google Maps או דברים מהסוג הזה. אז כשאנחנו חושבים על הקווים המנחים, אז אנחנו רוצים שהגיאומטריה של הכביש תהיה מדויקת, אנחנו רוצים שהיא תכיל מידע סמנטי על המשמעות של דברים, לא רק להגיד יש כאן עמוד, אלא להגיד זה תמרור עם מהירות 70 קמ"ש. אנחנו רוצים שהמפה הזאת תכסה את כל הכבישים הרלוונטיים ברחבי העולם. אנחנו רוצים רמת דיוק של סנטימטר, כפי שאמרתי. אנחנו רוצים שתהיה לנו את היכולת לעדכן את המפות האלה בקבועי זמן מהירים, כי הכבישים משתנים, כל הזמן מתפתחים, שיפוצים, ריבים כבישים חדשים ברחבי העולם. אנחנו נצטרך, וזו נקודה של הנגע בהמשך, להתמודד עם רגולציות או הגבלות על איסוף מידע כאלה ואחרות, וכמובן שזה צריך להיות כלכלי. אנחנו לא יכולים לעשות את זה בהתעלמות מעלויות כן. מה אתם עושים בכבישים כמו בשנגחאי, שיש לך כמה לבלים באותו עיכול, אז אתה לא יודע אם אתה על הכביש העליון או התחתון? כן. ציינת את המקרה של פצוק בתוך הנתיב הטרלית, השאלה נגיד, במקרה של איזה דריד גרוע, אתה צריך ללכת את המפה בתור בקאפ, ולדבר גרוע, אתה גם לא יכול לעשות אוריג'אציה שלו בתור הנתיב, על סמארט פיטלר. גם שאלה טובה, כל השאלה שלכם טובות, כי אני הולך לדבר על זה.
אוקיי, בנוסף יש גם, יש גם דברים שאנחנו לא רוצים שהם פרוטליות, שאנחנו רוצים להימנע מלהתקל בארץ. כמובן אנחנו לא רוצים עלויות גבוהות, אנחנו לא רוצים לייצר טכנולוגיה שהיא תהיה מוגבלת באזור הכיסוי שלה, כי אז יהיה איזשהו צוואר בקבוק לאיך אפשר לעשות נסיעה אוטונומית. אנחנו לא רוצים להסתפק רק ברמות GPS סטנדרטיות, כי זה לא מספיק טוב. אז מה עושים בתעשייה? כמו שאמרתי, ההבנה שמפה היא נותנת added value היא רווחת בתעשייה היום, ויש הסכמה שזה, יש איזו הצדקה. ויש לא מעט חברות, חלקן חברות גדולות, אולי שמעת עליהן כמו גוגל, ודומות לה, שהסתערו על השוק הזה במלוא הכוח, במלוא המרץ, ומנסות לייצר מפות high definition, ברמת דיוק מאוד מאוד גבוהה של סנטימטרים, ברחבי העולם. איך עושים את זה? לוקחים צי של רכבים, מחמשים אותם בלידרים וכל מיני סנסורים כאלה, ופשוט נוסעים איתם בכבישים שאותם אנחנו רוצים למקום. אוקיי? עכשיו, הציים האלה בדרך כלל, כאן זו חברה שנקראת היר, שהיא מייצרת מפות מכל מיני סוגים, כאן מדברים על זה שכבר יש להם 160 רכבים, שנסעו 3 מיליון קילומטרים, שזה הרבה, אבל לייצר 160 רכבים כאלה, יש לזה עלות לא מבוטלת, רק ברמת ה... סנסורים שצריך לקנות ולצאת את הרכבים, מדובר פה על עלויות של עשרות מיליון דולרים, התפעול של זה הוא מאוד מאוד יקר, ובעצם זה התוצר שהם מקבלים, הם מקבלים זה איזשהו ענן הנקודות שמגיע מהחיישן ללייזר, מצליחים למדל אותו ולייצר ככה מפה שמראה בגדול את הנתיבים ואיך הם נראים באותו קטע כביש, אבל הדבר הזה הוא לא מספיק טוב, ולמה הוא לא מספיק טוב? כי הכיסוי הוא מוגבל לאותן 100 רכבים, וכשרכב נוסע, אם יש לי 100 רכבים שממפים את העולם, אז אחרי שעובר את הכביש, אם הכביש הזה השתנה, אני לא יודע עד הפעם הבאה שאני מגיע לשם. עכשיו, אם אנחנו נגיד ריאליים, ויש פה איזושהי סטטיסטיקה של כמות הכבישים ברחבי העולם, אז רק בארצות הברית יש 7 מיליון קילומטר, זה במיליונים, 7 מיליון קילומטר של כבישים סלולים, וזה בארצות הברית בלבד, ברחבי העולם מדובר על כ-60 מיליון קילומטרים של כבישים, ויש צמיחה של חצי אחוז, בין 0.5% ל-1% בשנה. זאת אומרת שגם אם אנחנו מנסים לשמור רמת עדכון שנתית, מדובר פה על אופרציה שרק ברמה הלוגיסטית היא לא פשוטה בכלל, ולא ברור כמה היא סוסטיינביליות. יש יותר כבישים בסין? כן, בסין יש יותר כבישים מהירים מארצות הברית, אבל מספר הכבישים הסלולים בארצות הברית גבוה ממה שם. בעוד 5 שנים זה כנראה ישתנה, אבל זה המצב היום. בסין יש 4.2 מיליון קילומטר. ומעבר למגבלות הלוגיסטיות, יש גם מגבלות טכנולוגיות אמיתיות, כי יש פער ברמת, בסוג המידע ובאיכות המידע שאפשר לקבל משיטה כזאת. ומה שאנחנו רואים פה זה איזושהי תמונה שמגיעה מהמקום שלנו, של סוג המידע שהוא באמת טריוויאלי לנו כבני אדם, אבל הוא קריטי לרכבים אוטונומיים. לא מספיק להגיד שכאן יש את הגדר וכאן יש שטח האספלט. אנחנו גם רוצים לדעת שיש פה קו נתיב, ואתה רוצה לדעת שהוא מסוג דשט או סוליד לימה, נכון? כי זה חשוב לרכב לדעת אם אפשר לעבור או אי אפשר לעבור לדימה. אנחנו רוצים לדעת שהקו פה הוא צהוב, כי יש משמעות לצבע הזה. מישהו שצבע את הצבע ידע שצבע צהוב אומר משהו. והכבישים נבנו עבור בני אדם, ויש משמעות לויזואליות של לסמנטיקה והגנואלית של אובייקטים. זה כל זה אתה לא יכולים לך. את הצבע, אתה לא יכול לך. נכון, נכון, גם את זה אנחנו ניגע בשימוש במקום. אז בהינתן כל זה, מה הגישה של מובילאיי? ומה היו הרעיונות שהיו מאחורי הבנייה של הטכנולוגיה של מובילאיי לרובוט? קודם כל, אנחנו, כמו שאתה אמר, אנחנו מוכרים מיליוני צ'יפים של ADAS, של מערכות עזר ונהג, ברחבי העולם. המערכות האלה גם ככה מזהות כל דבר שבן אדם מזהה בכביש. הן מזהות את קווי הנתיב, הן מזהות את התמרורים, והן מזהות את קצה האספלט, ואפילו יודעות גם לשחזר את מסלול הנסיעה של רכב. אם אנחנו גם ככה, יש לנו מיליוני רכבים כאלה ברחבי העולם שמזהים את כל המידע שאנחנו רוצים למפות, אז בואו נשתמש במידע הזה בשביל לבנות מפה בכל המקומות שיש לנו בהם רכבים. אז הפתרון הוא לבנות מפה שמבוססת על crowdsourcing ועל שימוש במיליוני הרכבים של מובילאיי, עשרות מיליוני הרכבים של מובילאיי ברחבי העולם, שיעלו לנו את המידע לענן, כל רכב שנוסע בקטע בנסיעה מסוימת,
יעלה את מה שהוא ראה, יעלה קובץ שאומר, נסעתי במקום הזה והזה בערך בעולם, פלוס מינוס ב-GPS, זה מה שראיתי. אנחנו נאגור את זה אצלנו בענן, ואם יהיה לנו מספיק נודע ונהיה מספיק חכמים, ונצליח לעשות מזה מפה אחת, הוליסטית, שאומרת את ה... מתארת את המציאות בצורה נכונה ומדוישת. בשביל שזה יהיה באמת אפקטיבי ושזה יחזיק מים, זה חייב להיות אוטומטי, זה חייב לעבוד בצורה מאוד מהירה ובלי התערבות של בן אדם. זה צריך להיות תהליך שיקרה בזמן אמת, וכל הזמן ידע לזלות מפות מהמידע שמגיע מהקהל. במקומות שבהם, קודם כל ברמה הטכנית, השידור של המידע לענן מתבצע ברכב, יש זיכרון, אפשר לשמור את זה גם אם אין תקשורת. מעבר לזה, העובדה שאנחנו מסתמכים על מצלמה ולא על לידר, אפשר לנו לעבוד בחתימת דאטה או בגדלים די קטנים. כי אנחנו לא מעלים תמונות ולא מעלים וידאו עם הענן, אנחנו מעלים קבצים שמתארים בצורה סמנטית, מה ראיתי? אוקיי, זה כמו לשלוח קובץ שאומר, ראיתי תמרור מסוג כזה וכזה, במקום הזה והזה. אוקיי, אני לא צריך להעלות תמונה. מה שאומר שאנחנו יכולים להגיע לבערך 10 קילובייט לקילומטר, זאת אומרת שכל קילומטר עולה לנו 10 קילובייט למקום. אוקיי? שזה אתם עושים מערכת שהיא לא מערכת הסטנדרטית שאתם מוכרים לאויר, אלא מערכת שנותנת לכם תוספות. זה לא נכון שהיא לא מערכת סטנדרטית. בוא נגיד שהיא... ברמת הדור של הסיליקון, הדור של הצ'יפים, רמת הטכנולוגיה של הזיהויים, הכל אותו דבר. ההבדל היחיד הוא שיש עוד רכיב טכנולוגי שיודע לעשות כל מיני אלגוריתמים בצד של הצ'יפ שלנו, כדי להרוס את המידע בצורה חכמה. זה כל מה שאנחנו צריכים. ובעצם אנחנו יכולים להשמיש כל מוצר ADAS שיש לנו בשביל להתחיל לשמש כמטינג אייג'. המספר הזה של 10 קילומטר הוא משמעותי, לשם השוואה, כשמדברים על מפות לידרים, מדברים על 3, 4, 5 סדרי גודל מעל זה, בשביל כמות המידע, מה שאומר שגם כל העלות של חיסון בענן, קונטיטיישן בענן, היא יחסית נמוכה למה שכוללים איתו היום בעולם ובאפליקציות אחרות. אנחנו נבנה מפות שלא רק ישמשו רכבים אוטונומיים באופן, או רק רכבים שהם פולי אוטומטד, אלא גם רכבי ADAS. אנחנו יכולים להשתמש במפות האלה כדי לתת סופר פאוור למערכות ADAS כמו שמירה ושמירה נתיב ועוד ועוד אפליקציה שתכף נראה. ובנוסף, בכלל אנחנו יכולים לקחת... כן, סליחה. מי הבעלים של דאטה הזו? למה שזה אתם ולא יצאנו הרכב? הוא בא לרכב, הוא עקיב, בואו, שזה לא יהיה. אז זאת שאלה טובה שאולי יש שווה התרסות. ניגע בזה בסוף בצד המסחרי והביזנס. ולא רק בזה, יש גם נושא של GDPR באירופה, לא תמיד מותר לך להעביר אינפורמציה על המסלול, אינפורמציה לבן אדם, למדינה אחרת. אוקיי, אז בנוגע לפרטי המידע, המידע שלנו אנונימי, אין לנו שום מידע יוניקי שנמצא בתוך הקבצים שאנחנו מעלים, אנחנו עומדים בכל הסטנדרטים ובכל התקנים, אנחנו עובדים ביחד עם יצרני הרכב וביחד עם הרגולטורים בשביל לוודא את זה, ואנחנו, אין לנו שום יכולת לדעת חתיכת מידע לענן שלנו, אין לנו שום יכולת לדעת מאיזה יוזר זה הגיע, או מאיזה רכב ספציפי זה הגיע. אנחנו אפילו לא, אנחנו לא יודעים שום רמה. צריך להעסיק אולי מתווך באירופה שיעשה לך את האנונימייזינג. אז יש תהליך טכני שקורה, ואנחנו אפשר להרחיב עליו לדעת. כמובן, אתם שאתם שומרים, אתם מבין כמה מגיע לכם, כמה מתוך זה אתם שומרים. באמת כל השאלות טובות, אז אני שמח שהמצגת שלי עונה על כל השאלות, אז אם בסוף אני לא אענה אף אחד מהשאלות האלה, אז תשאלו אותם שוב, אבל אני מאמין שבאמת אני אגיד מציג מספיק טובה שתענה על כל השאלות. הדבר האחרון שאנחנו מנסים לעשות, זה לא רק להסתפק במיפוי העולם הסטטי, של הטבעים והטרבורים וכל האובייקטים הסטטיים, אלא גם לשלב את העולם הדינמי. אפשר, אם מקבלים צפיות על דברים דינמיים מעניינים, אפשר בענן לעשות אנליטיקה על סמך הרבה מאוד הצפיות של אותם דברים מעניינים, ולייצר insights ו-prior info על נקודות בעיר שבהן יש הרבה התראות על הולכי רגל, על מקומות שבהן יש שיפוצים בכביש וכו' וכו'. אבל אפשר לייצר בעצם איזושהי פלטפורמה אחת שהיא מציגה גם מפה מאוד מדויקת לרכבים של העולם הסטטי, וגם נותנת להם אינדיקציות על דברים שקורים בזמן יום. אז הקונספט ברמה עוד ה-high level, עובד ככה שיש לנו רכבים, או קהל של רכבים שיש להם את ה-IQ, את הצ'יפ של מובילאיי, ש...
שעושים הרווסטינג, הם קוצרים מידע על הכביש. כשהם עושים, הם משדרים לנו את מה שהם רואים. המידע הזה עובר אנוניזציה והצפנה ועולה לענן שלנו. בענן שלנו אנחנו עוגרים את המידע הזה ובעצם מריצים טכנולוגיות של יצירת מפה מאותה למה שאתם רוצים. כשיש לנו מפה אנחנו מפיצים אותה לרכבים, שהרכבים האלה משתמשים ועושים לוקליזציה, שזה בעצם ימקם את הרכב על המפה, ואז יש שורה של אפליקציות שאפשר לעשות, החל משיפור מערכות עזר לנהג ועד fully automated drive. עכשיו, איסוף המידע, שוב, ברמה כללית, בתוך הרכב, די פשוט יש את הצ'יפ של מובילאי שמקבל רק מידע GPS ואת המצלבת הנשמות, מריצים עליהם את כל טכנולוגיות הסנסינג והדיטקשן של מובילאי. המידע GPS רק משמש אותנו ברמה בסיסית לדעת מאיפה בעולם שזה הגיע מרחוב קפלן בתל אביב ולא מ-Fifth Avenue בניו יורק. המידע הזה דרך מודם שנמצא ברכב מועלה על הענן של מסרב הרכב, היא מעבירה אותו אלינו, שם אנחנו שומרים אותו. די פשוט. עכשיו, הסרטון הזה הוא באמת מאחת הפעמים, או אחד מהפרוף קונספט הראשונים של הרעיון הזה של לנסות לייצר תוך כדי נסיעה קובץ שמתאר מה הרכב רואה. זאת אומרת, לתאר, לייצר את ה-RSD, מה שאנחנו קוראים, Road Segment Data, שבעצם מה שאתם רואים פה זה מצד שמאל, זה שחזור של, זה בעצם אותו הקובץ, זה בעצם המסלול של נסיעה עם קווי הנתיב שהרכב ראה. אז הדוגמה הזאת היא רק מראה את התיאור של קווי הנתיב כפי שהרכב שנסע פה ראה אותה, אוקיי? אז באותו אופן אנחנו נקבל הרבה תצפיות שייסעו בכביש הזה, ונדע להשתמש בהן ולייצר איזושהי תמונה הוליסטית ומדויקת של איך קווי הנתיב במקום הזה בעולם באמת נראים. זה מספרים. אין איזה שום מהם שפות, משהו טכני שם. עכשיו, כמו שאמרתי, זה אחת הדוגמאות הראשונות. לא, זה לא במסר לבין. כמו שאמרתי, זו הייתה באמת אחת הפרופוקונספט, אחת ההוכחות להתכנות הראשונות שלנו, והסתפקנו רק בנתיבים, אבל זה לא מספיק. ופסט פורוורד שנתיים קדימה, אבל היום אנחנו כבר יודעים לאסוף גם את התמרורים, גם את הנתיבים, בעצם כל דבר שאנחנו רואים, ואנחנו מקבלים בסופו של דבר איזושהי ויזואליזציה של איך הקובץ הזה נראה. אז יש כאן את המסלול הנסיעה של רכב אחד עשה, אוקיי? וכשעושים זומין אז רואים, אוקיי, אז אלה קווי הנתיב בלבן, וירוק זה מסלול הנסיעה של רכב עשה, כל משולש או ריבוע כזה מסמן סוג מסוים של תמרור. אנחנו מקבלים הרבה מאוד קבצים כאלה אצלנו בענן. עכשיו, לייצר את המידע הזה זה לא מספיק טוב כדי לייצר מפה, כי צריך להצליח לשים הרבה מאוד תצפיות על אותם אובייקטים בעולם, אחת על השנייה בצורה מספיק מדויקת, כדי בסוף למדל בדרך הכי נכונה שאפשר קטע כביש מסוים. אנחנו לא רוצים להיות חשופים לזה שרק נסתמך רק על נסיעה אחת כדי להגיד ככה נראה העולם, כי בנסיעה אחת הרבה דברים יכולים לקרות, יש תכף נראה מה הבעיות שיכולות להיות, אז אנחנו דורשים הרבה נסיעות, אנחנו רוצים כמות שהיא יותר גדולה מאחד של נסיעות על קטע כביש מסוים כדי לייצר שם מפה. ואז איך תהליך יצירת המפה שלנו עובד בגדול? אנחנו מקבלים את ה-RSD, את הקבצים שמגיעים מהקהל, שומרים אותם באיזשהו דאטאבייס, יש תהליך מאוד מאוד משמעותי שנקרא alignment, שאנחנו מצליחים באמת לשים את כל הנסיעות האלה אחת ביחס לשנייה בצורה מדויקת, אוקיי? ואחרי שאנחנו עושים את זה, אז בעצם כל תמרור בעולם יהיה ממוגל על ידי 10 נקודות שראו אותם, למשל, יש לי 10 נסיעות שם, על ידי 20 נקודות, 20 תצפיות שראו אותם. אני צריך רק למדל את זה ולעשות את זה בצורה האופטימלית, ובסוף להגיד איפה כל בית נמצא באמת. בסוף אנחנו, אחרי שאנחנו עושים את שלבי המידול, אנחנו מייצרים איזשהו דאטאבייס ויש לנו מפה. עכשיו, מה המורכבות הגדולה או למה זה כזה קשה לעשות alignment, להצליח לשים נסיעות אחת ביחס לשנייה? למה זה לא טריוויאלי כמו שזה אולי נשמע בהתחלה? אז במקרה הסטנדרטי או הפשוט או הנאיבי אפשר להגיד, שבו הכל מושלם, הדיטקשן הוא מושלם, הקלסיפיקציה של אובייקטים היא מושלמת והמדידות אליהן הן מושלמות, אין שגיאות בכלל, אין טעויות במערכת. אז אנחנו מקבלים שתי נסיעות, האדומה והכחולה, שהיו באותו מקום בעולם, ובכל אחת יש לנו בערך ברמת GPS איפה הם היו. אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, זה ההתחלה של זה, זה ההתחלה של זה, נשים אותם אחת ליד השנייה, ויש לנו. ואז אנחנו רואים, אוקיי, אז פה כנראה יש תמרור, וככה נראה מסלול נסיעה,
ובסוף יש לנו, תהיה לנו מפה. בעולם האמיתי יש בעיות במערכת. לפעמים יש בעיות של בעיות דיטקשן, או בעיות של קלסיפיקציה, או שיש לנו הרבה מאוד אובייקטים רפיטטיביים. יש בקטע מאוד מאוד קצר, יש הרבה מאוד אובייקטים מאותו סוף, ואז קשה לדעת מי הראשון בנסיעה A לעומת הראשון בנסיעה B, ולהצליח להזיז אותם אחד ביחס לשני. אז די ברור שפתרון של הבעיה הזאת הוא המפתח לכל הסיפור של לייצר מקורות מקהל, שבכלל להצליח למדל את העולם מהרבה מאוד תצפיות מקהל של מיליוני צופים. אז למזלנו אנחנו קרובים מאוד לפתרון הבעיה, ואפילו אנחנו יכולים להגיד שפתרנו את הבעיה בהרבה מאוד מקרים. וכדי להמחיש את זה, אז יש פה כל מיני דוגמאות. הדוגמה הזאת היא קטע כביש די סטנדרטי, ומה שאתם רואים פה זה פשוט לקחנו הרבה מאוד נסיעות שעברו שם, ושמנו אותם אחת ליד השנייה, ולא על השנייה בדיוק, אלא בערך. אז כשמסתכלים נגיד על המקבצים האלה של נקודות, אז כל מקבץ כזה זה איזשהו תמרור בעולם. אבל אפשר לראות שהם מצבעים שונים. מצבעים שונים, כי כל נסיעה חשבה אולי משהו אחר. ואנחנו צריכים להחליט מי הם באמת. אז אנחנו מריצים אלגוריתמיקה די מורכבת וכבדה ועם המון המון אדם, יזע ודמעות שהושקעו בשביל לפתח אותה. ולמזלנו אנחנו גם מצליחים לעשות את זה. ואחרי שרצה האלגוריתמיקה שלנו, שלוקחת את הנסיעות האלה ומתחילה להזיז אותן ברוטציה וטרנסלציה אחת ביחס לשנייה, אנחנו מגיעים למצב שהכביש נראה הרבה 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 יותר קרוב לכביש אמיתי ביחס למה שאנחנו רואים פה. זה כבר ממש נראה כמו כביש, אפשר להגיד שזה קו נתיב, ושזה אולי מרכז הכביש, וזה קצה הכביש, וכאן יש תמרור ודי ברור מהסוג שלו, כי כל פה באותו צבע. וזה עכשיו אפשר לעבוד, עכשיו יש איזושהי הבנה של איך הכביש הזה נראה, גם אם קיבלנו פה 50 בצפיות שם. כן. האלגוריתמיקה שאתה מדבר עליה של להבין איזה תמרור באיזה תמרור מדובר, הרי אתה לא רואה את התמונה המקורית, זאת אומרת, אתה מנחש סטטיסטית או משהו. זה, כנס לאיך האלגוריתם עובד, זה באמת, אני לא בטוח שאני יכול לסביר. אבל זה, יש אלגוריתם איטרטיבי שמצליח לעשות את זה, ואנחנו נקרא לדבר על זה. אז זו דוגמה די פשוטה של כביש ישר, וזה קצת יותר מרשים שמסתכלים על תמונות יותר מורכבות, יש פה כיכר וצומת והרבה מאוד רכבים שנסעו דרך הצמתים האלה והכיכרות האלה מכל מיני כיוונים, מכל מיני זמנים שונים ביום, מכל מיני רכבים שונים, ומהמידע של כולם הצלחנו בסופו של דבר לייצר מודל אחד, בלי תמונות, בלי וידאו, בלי שום פרייר או איך מקום זה נראה, רק על סמך ההזזה של כל הנסיעות בצורה נכונה, הצלחנו לקבל תמונה שנראית כמו כביש, כי זה די ברור שיש פה כביש שנתחבר לכביש הזה, שנתחבר לכביש הזה. זה רק על סמך נקודות שנאספו במהלך נסיעות שלנו. כמה מכוניות אתם צריכים בעיר מבוצעת כדי לקופות את הכבישים ברמת תיקון של הדין פארקים? אז שוב, לא הרבה. לא הרבה, הרבה פחות ממה שחשבתי לפני שנה. אנחנו מדובר על איזה תכף שאלת כאן קצת מספרים ונתונים מהשטח, מדובר על באמת מספרים שהם נמוכים המספרים שיש לנו, בצורה משמעותית. וכשעושים זומין על אחת הצמתים האלה, אז ככה זה נראה, וזה באמת נראה, ורואים אפילו כמה נתיבים יש, וזה באמת נראה כמו כביש, בצורה די מדויקת, וכשמטילים את כל הנסיעות האלה על התמונה שנראה שם, אז ככה זה נראה. אז באמת רואים שנגיד קו הנתיב הזה הוא אוסף של הרבה מאוד נקודות, והנקודות האלה הן כל אחת הגיעה מנסיעה אחרת אולי שהגיעה משם, ולהצליח לשים אותם אחת ביחס לשנייה ככה שבאמת זה ייצר איזשהו קו, ובאמת כל התצפיות ישבו על הטבור הזה, וזה תהליך לא פשוט שבאמת מראה את הכוח שיש באלגוריתמיקה שלנו. ומהשלב הזה בעצם זה עדיין לא מפה, זה עדיין לא משהו שרכב יכול לעבוד איתו. אנחנו עוד צריכים למדל, לעשות פיינטיונינג, במקום הרבה נקודות עושים פה איזה קו, לקבוע מה הסוג של התמרור הזה וכו'. בסוף, התוצר הסופי נראה משהו כזה. מטושטש וחשוך. בסוף, מה שאתם רואים פה בצד שמאל, זה המפה מותרת על התמונה, ובצד ימין זה תצוגת על על המפה. אז כל התמרורים שאתם רואים פה זה המפה מוטלת על התמונה. הרכב יודע איפה הוא נמצא, והוא מטיל את כל המידע שהמפה נותנת לו על התמונה, ובעצם
המידע הנתיבים, הקווים האלה שאומרים את מרכז הנתיב, או מה המסלול שאני צריך לעקוב אחריו כדי לנסוע פה בצורה הנכונה, הכל מגיע ממפה שאני מתבססת על קהל של רכבים. אתם רואים פה את כל הצהובים האלה, זה אובייקטים של טמבורים או סימונים על הכביש, והסגול זה קווי נתיב, הצהוב זה איפה אספלט נגמר. המודל התאורה הם לא עולים כבר מסיים? גם. ומי ששאל על עבודה בלילה וגשם, כביש רפלקטי, ועדיין יכולת למצוא איפה אתה נמצא במפה, זו דוגמה נפלאה שמראה את זה. כן. והסיבה לזה, רגע, אולי אני רק אחדד את מה שאתה אומר, הסיבה לזה שהדוגמה הזאת היא דוגמה מלילה גשום עם כביש עם השתקפויות ועם סצנה לא פשוטה בכלל. במקרה כזה, מערכת שמתבססת על ראייה בזמן אמת, על סנסינג בזמן אמת בלבד, כנראה לא תהיה מספיק יציבה, כל הזמן יהיה available, not available כזה. כי לא כל הזמן הוא רואה נתיבים, ברמה הכי בסיסית. אנחנו, כדי למקם את הרכב על המפה ולקבל את כל האינפורמציה הזאת, לא משתמשים רק בסימוני נתיב. אנחנו משתמשים גם בזה שאני רואה תמרור מסוג מסוים פה, עמוד מסוג מסוים כאן, אולי קו נתיב, ואני יודע למצוא התאמה יוניקית על המפה שהיא חד חד ערכית למיקום מאוד מאוד ספציפי על המפה. אוקיי? אז אני יודע, ברגע שאני רואה כל שילוב יוניקי של מספיק שניים, שלושה אובייקטים במפה אל מול מה שאני רואה בזמן אמת, ואני יודע למקם את עצמי על המפה ואני מקבל את כל המידע הזה בחינם באותו רגע. אני מטיל אותו לעולם ואני יודע להשתמש בו. מה זה זה מרכז הנתיב, זה מה שאנחנו קוראים לו דראבו וטאס, כאילו איפה שהרכב צריך לנסוע בנתיב הזה. כן. תגיד את זה מוכרים לגבור עכשיו באזור גיאוגרפי שאף פעם לא הייתם. אין אף מקולי שלכם, אני יודע מה, בנפאל, לא יודע. אתם עכשיו מנסים להקים את הדאטה הזאת. כמה זמן אני אמור לך? טוב, אם יש לנו רכבים שם, זה לא אמור להיות שונה מאשר לעשות את זה בארצות הברית או באירופה או בישראל. אם יש לנו שם כמות רכבים בפרופורציה לכמות הדביעים שאנחנו מנסים למפות, אין שום, זה לא, אנחנו לא מניחים שהדאטה שמגיע מגיע מגרמניה או מנפאל, זה לא משנה, אנחנו רוצים את אותה עבודה. כן, זה ברור שאתם עושים את העבודה. אתם מתחילים לקרוא, כמה זמן נותן את העבודה, ואיתה כזה שאתם יכולים לתת את זה, יכול להיות ימי, לסוף את החברה או כמו. ימי. באמת מתחילים לקרוא או שאתם יודעים איזה שום דבר? כן. אמרת שהערכות מבחינה על בסיסות חיים, תמידי באיזשהו חיים, בגיל כזה או אחר, ולסנסורים גם יש טעויות כלשהן. אז איך הוא יודע לא זוכר להלביש על התמונה האמיתית המפה בדיוק של סנטימטר? אוקיי, אז שאלה טובה. כן, שאלה טובה. אז בואי ניקח את הדוגמה הזאת. הרכב מקבל, כמו שאמרנו מקודם, מקבל את המפה. ה-IQ, הצ'יפ של מובילאיי, מקבל את המפה. ה-IQ מקבל את המפה ברדיוס מסוים סביב איפה שהרכב נמצא, יכול להיות מלא יותר. ובסופו של דבר, כדי להשתמש במפה בצורה אפקטיבית, הוא צריך למקם את עצמו ברמת דיוק מאוד מאוד גבוהה על המפה. צריך לדעת איפה הרכב נמצא על המפה הזאת, נכון? כי המפה היא של כל העולם, ואפילו יכול להיות, לא כל העולם, יכול להיות שזה המפה של כל מה שאתה רואה פה, אוקיי? צריך לדעת איפה אני נמצא. אז אני מקבל את ה-GPS, וה-GPS אומר לי, אני נמצא בפלוס מינוס, נגיד, 50 מטר סביב הנקודה הזאת. אז אני הולך למפה, ונגיד, וה-GPS אומר לי שאני נמצא איפשהו במעגל הזה. כן, המשולש פה זה איפה שאנחנו באמת נמצא. אז אני הולך לרדיוס הזה, ואני שואל את המפה, מה אמור להיות פה? אוקיי, מה המפה אומרת לי שאני אמור לראות בזמן אמת? המפה תגיד לי, כאן יש תמרור מהסוג הזה, יש ככה, כאן יש קו נתיב מהסוג הזה, עוד קו נתיב, עוד קו נתיב, יש פה עמוד תאורה, יש פה עוד תמרור. היא אומרת לי המון המון מידע. אני משווה את המידע שהמפה אומרת לי, למה שאני רואה בזמן אמת, אוקיי, מהסנסינג של מובילאיי, שמזהה בזמן אמת את התמרור הזה ואת קווי נתיב האלה, וכשיש לי התאמה אחת חד ערכית, אני יודע איפה אני נמצא בדיוק, על המפה. זה גם סוג של אליימנט כאילו? זה לא עליה, כן, אפשר להגיד. אפשר לקרוא לזה ככה. וזה תהליך שקורה פעם אחת או... אז זה תהליך שקורה פעם אחת בתחילת הנסיעה, כשהרכב מתעורר, הוא לוקח לנו בערך שנייה להבין איפה אנחנו נמצאים, וסנאריו סטנדרטי, זה יכול להיות גם פחות מזה. רכבים אוטונומיים לגמרי, שיש לנו גם 360 מעלות של מצלמות, זה קורה גם בהרבה פחות משנייה. וברגע שאנחנו ממוקמים, השימוש שלנו ב-GPS הופך להיות כאילו ממש אפס כמעט, ואנחנו כל בערך 100 משניות מוודאים את המיקום שלנו על המפה, באמצעות ההשוואה הזאת בין המפה לבין התמונה בזמן אמת, ואז אנחנו כל הזמן יודעים איפה אנחנו נמצאים. זה המשרד?
האלגוריתמים שלנו. אז זיהוי נעשה על ידי הקלאוד או על ידי הרכב עצמו? זה מערכת ברכב או על ידי הקלאוד? איזה זיהוי? זיהוי של המיקום, כל זה קורה ברכב. המיקום של הרכב קורה על הצ'יפ של מובילאיי, על ה-IQ ברכב, על השלושה. הקלאוד זה רק בתחילת הנסיעה, זה לא משהו בראש. הקלאוד הוא רק לייצר את המפה שאחר כך מורדת על ידי הרכב. כאילו המפה מתעדכנת כל הזמן, כלומר אם יש שינויים בתמרורים, איך אתם מתמודדים עם זה? אז שוב, יש את השאלה של מה יקרה לרכב הראשון שמגיע לכביש שהשתנה, אז הרכב הראשון ידע להגיד יחסית מהר, בזמנים מאוד קצרים, שמשהו בהשוואה בין התמונה לבין המפה הוא לא מספיק טוב. אז אם הפער הזה הוא רק ברמה של תמרור אחד שחסר לי, אז זה בסדר. אם פתאום המפה אומרת לי שהקווי נתיב או הנתיבים מתנהגים בצורה מסוימת שהיא שונה לגמרי ממה שאני רואה בזמן אמת, אני יודע להגיד על המפה שהיא לא ולידית, אני יודע להתריע למערכת שאני לא יודע איפה אני נמצא יותר, כי הפער בין המפה לבין התמונה הוא גדול מדי, אני יודע לשדר את זה אחר כך לענן של מובילאיי ולייצר תהליך עוד יותר מהיר של קבלת מידע. תכף אנחנו נדבר על איך הסיפור הזה. יכול להיות שהוא לפעמים טיפה זז, מוטה, ואז זה יכול לשנות לך את המטר. כן, אבל אני לא משתמש, התלות שלי בתמרור ספציפי היא די נמוכה. עכשיו, איך אתה... תמרור אחד קצת זז, גם זה צריך לדעת מספיק כדי שתשפיע על הזיהוי שלו, ואנחנו די רובסטים. איך אתה מבנשמר את עצמך, נגיד את הרייס, בסופו של דבר אתה שם תמרורים בנקודות מסוימות, ואז אתה רוצה להגיד שאני בלוקליזציה, נגיד של 10 סנטימטר, 20 סנטימטר? מה הדבר האוטובוס שלך לזה? יש כל מיני גישות לזה, אנחנו משווים את עצמנו לכל הגישות האלה ואנחנו יכולים להגיד שאנחנו די... מה הגישה נגיד הכי טובה, אני אגיד שאתם קצת... הגישה הכי טובה זה הדוגמאות שהראינו מקודם על הרכבים האוטונומיים שלנו, אז הרכבים האוטונומיים שמקודם ראיתם בסרטונים של טל, ותכף נראה שוב, המיקום הלטרלי שלהם נגיד בנתיב, וגם המיקום הלונגיטודינלי שלהם בנתיב, נגיד בין רכבים, להגיע לקו הצירה ולעצור במקום הנכון, אוקיי? זה מתבצע אך ורק על סמך מפה ולוקליזציה המפה. בעצם זה שאנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד טובה ומדויקת ואפשר לחוש את זה, זה מבחינתנו המבחן האובייקטיבי. אז איפה אנחנו נמצאים היום? איפה רם? רם זה השם של רם, אמרתי זה בהתחלה, זה השם של מובילאיי לעונה לטכנולוגיית המיפוי שלה. מה הדברים שאנחנו עושים היום, איפה הטכנולוגיה נמצאת היום? אז הדבר הראשון שחשוב להזכיר זה מה יכולת האוטומציה שלנו. כמה באמת אנחנו יכולים לייצר בסקייל, מפות גדולות, שיחסות שטחים משמעותיים ולא רק מוגבלים לאזורים קטנים. אז לפני בערך כחצי שנה יצרנו בפעם הראשונה מפה של כל מערכת הכבישים המהירים ביפן. מדובר על כ-25,000 קילומטרים של כבישים. בריצה אחת, זאת אומרת, בריצה אחת לכפתור, כל התהליך הזה שהראינו מקודם של לעשות alignment ולשים נסיעות אחת ביחס לשנייה ולייצר את אותה מפה שראינו פה, אז נייצר אותה 25,000 קילומטר בפעם אחת, אוקיי? זה הישג מאוד משמעותי שאומר הרבה על יכולת האוטומציה שלנו וכמה אנחנו סקיילבים. התהליך הזה לקח בסדר גודל של שעות ולא של ימים ולא שבועות ולא חודשים. זאת אומרת שאנחנו במצב שבו אנחנו יכולים ברמה של מהיום למחר לייצר מחדש את כל הכבישים ביפן. אוקיי, כל הכבישים המהירים ביפן. וכמה זמן לקח לעשות את זה? במקרה הספציפי הזה הדאטה נאסף כאילו בעבודה, עוד לפני שהיה לנו כמות מספיק גדולה של רכבים, end users כרגע על הכביש. היום אנחנו, ממש עוד דקה, אני אראה דוגמאות של מה אנחנו רואים באירופה, מדובר בהקשר הזה מדובר פה גם על שעות, ימים, עד שיש לך כמות דאטה בשביל לנקות את כל הכבישים האלה בפעם אחת. אז כשאני אומר מפות, אז שוב, ככה זה נראה. זה דוגמה, האזור הזה זה בינה ביפן, וליד המפעלים של ניסן, שאיתם אנחנו עושים את הפרויקט הזה. ככה המפה הזאת נראית, וככה היא נראית כמעט בכל מקום שאנחנו מייצרים אותה, בצורה אוטומטית, out of the box, בלחיצת כפתור. זה דבר מאוד מאוד מרשים, בהינתן במורכבות השירות שאנחנו צריכים להתמודד איתה. מבחינת כמות הדאטה שאנחנו מקבלים, או כמה הקראוד שלנו הוא באמת קראוד. אז בסוף 2018 השקנו את התוכנית הראשונה שלנו בייצור סדרתי, שבה כל רכב של BMW שיוצא מפס ייצור מדגם מסוים, מצויה בטכנולוגיה שיכולה לעלות מידע לענן. אוקיי? כן? אם אתם מוצאים רכב כזה, אז איך זה הולך מבחינת? איך הוא מתחבר לרשת ועושה את הכל כרכב סלולרי?
ומי אחרי על המנוי זה דברים כאלה, זה משהו שאתם שמת עליך? זה יותר חלק? אתם מדברים עם המוקיסים ברכב, והוא מדבר עם היצרן. זה לא מייצרן. היום אנחנו מקבלים בערך בין 2-2.5 מיליון קילומטר של כבישים של נסועה ביום. עד עכשיו כיסינו יותר מ-50 מיליון. זה בתקופה של 3 חודשים. קודם הראיתי בשקף מה חברה כמו היר שעושה מיפוי עם לידרים, שהם במשך 3 שנים הצליחו לייצר 3 מיליון קילומטר של נסועה, לא של מכות. אז אנחנו בשלושה חודשים, בלי להוציא ציים מיוחדים, עשינו סדר גודל מאז. מבחינת הדיסטריביושן שזה בעולם, האזורים הירוקים פה זה אזורים שנסענו, שכבר קיבלנו מהם מידע. אוקיי, לפחות תצפית אחת על קטע כביש. כשעושים זומין, אז רואים שבאירופה, שוב, וזה מדובר פה פרק זמן של 3 חודשים, באירופה אנחנו כבר, אנחנו נכסים כמעט את כל הכבישים לפחות פעם אחת, בארצות הברית אנחנו בחוף המזרחי ובחוף המערבי אנחנו מגיעים לשם, ובעצם כמו שאמרתי מקודם, אנחנו לא מסתפקים רק לתצפית אחת של, כדי לייצר מפה, אנחנו צריכים הרבה תצפיות, כי אנחנו רוצים להיות רובסטים לשגיאות ולטעויות. אז אנחנו נגיד, רוצים לראות כמה מהכבישים יש לנו שיש בהם מעל 30 נסיעות לדוגמה, אם אנחנו רוצים להיות מאוד חפדנים. אז שתי התמונות האלה משוות בין מרץ ליוני 2019, שמה שאתם רואים, הכבישים האדומים האלה, אולי תמונה קצת קשה לראות את זה פה, אבל הצפיפות של הכבישים שהצלחנו לנסוע בהם בתוך מינכן היא מאוד מאוד משמעותית. ובסופו של דבר, כשאנחנו מפעילים את כל הפילטרים שלנו, ותתן לי את כל הכבישים שיש לי בהם מספיק נסיעות, בזמן ובתנאים שאני רוצה, אז אנחנו מקבלים חלק מזה, את האזורים הירוקים, ויצרנו גם שם המפה, והמפה הזאת באמת הגיעה מקהל של רחבים של דנבר, זה סגירת המעגל שהראינו מקודם, ובאמת אנחנו כאן יכולים, מטילים את זה על תסלומי לוויין, כדי לראות איך זה נראה לעומת המציאות, והמפות האלה יוצרו גם בתהליך אוטומטי. עכשיו אנחנו במאמץ של למפות את כל הכבישים המהירים, כל האוטובאנס בגרמניה, גם להשתמש אך ורק על סמך מידע שמגיע מאותו קהל של דנבר. בעצם מה שאנחנו עכשיו עושים, אנחנו כל הזמן מנסים להשתמש במינימום אינטרוול זמן שאנחנו יכולים כדי לקבל את הכיסוי. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים לקחת את כל הדאטה מהשלושה חודשים האחרונים, אנחנו רוצים לראות מה המינימום זמן שאני יכול לקחת כדי לקבל מספיק דאטה. אז עכשיו רק משבועיים אחורה, אנחנו כבר מקבלים 2 מיליון קילומטרים שהם רפיטטיביים. זאת אומרת, אנחנו מצליחים לקבל על הכבישים המהירים באוטובאנס, אוקיי? כבר קיבלנו כמות מאוד מאוד משמעותית של דאטה רק בפרק זמן של שבועיים. אוקיי? ואנחנו בעצם עכשיו במצב שאנחנו יכולים, בלחיצת כפתור, 13,000 קילומטר של כבישים מגרמניה, לייצר באפס עלות מבחינת ניפוי או לוגיסטיקה. אבל ה-OEM מסתמך עליכם, נגיד ה-OEM עשית הכל לסדרת דין בעצמו, אוקיי? אז הוא מסתמך על המפה שלכם שהוא בעשה את זה, או שיש לו מפה של עצמו? אז זו שאלה... יש הרבה תשובות לשאלה הזאת, זה תלוי ב-OEM, זה תלוי בקונספט. אנחנו מציעים, כמובילאי, אנחנו מציעים את כל ה... יש לנו הרבה מאוד מוצרים שאנחנו מציעים בהקשר הזה, אנחנו החל מ... אנחנו ניתן לך לייסנס למפות שלנו עם הלוקליזציה שלנו, ואנחנו ניתן לך אינטרפייס שדרכו תוכל לקבל את כל המידע מהמפה לפוליסי שלך, ועד לתת את הפוליסי שלנו, שיעבוד ביחד עם פוליסי של עצמי את הרכב, או רק... לבד באוטו, והשתמש במפה שלה. כאילו, אתם עושים גם פוליסי, עושים מערכת מפה של ה-OEM, וגם כאילו... אנחנו, הפוליסי שלנו עובד רק עם המפות של מובילאי. ה-OEM יכול לקבל את המפה של מובילאי ביחד עם עוד מפה, או רק את המפה, יש לנו פרויקטים שעושים ביחד עם מפות מיצרנות רכב אחרות, ופרויקטים שאנחנו עושים כשאנחנו המפה היחידה ברכב. סתם כרעיון, אתם יכולים למכור לממשל, כאילו, אם אתם מזהים שתמרור פתאום נעלם, הנוסע? יכול למכור את זה כמרקטינג. מה? לא חשבתם על זה. לא, זה פשוט אמרתי לטל, שזה אולי מישהו אמר לכם שאת השאלות האלה, אבל בסדר. אה, יש את זה. השאלות הייתה על האירו מושן, כמו מה המהירות הממוצעת בכביש הזה, או איפה הופעלו הרבה בלמים, כנקודה מסוימת. אז בסופו של דבר, המבחן האולטימטיבי מבחינתנו, כשאנחנו מייצרים את המפות האלה בסקייל, זה גם לראות שאנחנו מצליחים במהלך נסיעות, להשתמש בהם, למקם את עצמנו עליהם. והסרטון הזה זה אחרי שיצרנו מפה שוב, מפה שיוצרה מקהל של רכבים,
אנחנו שולחים לשם הרכבים, או שיש לנו כבר וידאו אצלנו בדאטה בייס, כי אין כביש כמעט גרמניה שמובילה לא עושה בדאטה מתישהו לאיזשהו צורך. אז אנחנו שוב נוסעים את המפות שאנחנו מייצרים, ואנחנו רואים שזה עובד באופן שלם, out of the box, במקומות לא, בוא נגיד, שלא ציפים שזה יעבוד כל כך מהר, כל כך חלק. בסופו של דבר, אם המערכת מזהה את המבורים, אז אנחנו מצליחים, זה לא משנה אם זה יום הלילה. יש הרבה כבישים בלי תאורה, אז מה קורה? קודם כל, יש את הטווח הקרוב של הרכב שהוא מואר ממנורות, וזה מספיק טוב כדי לראות לפחות קווי נתיב, את קצה הכביש, אולי זה תמרור בסביבת הרכב, ואת האור של המנורה, לדוגמה אם יש בצד, או משהו בסגנון הזה. במקרים שבהם אין שום דבר, אז אולי זה יש פה. אוקיי, אז מה הלאה? לאן אנחנו הולכים פה? אז קודם כל אנחנו, יש לנו, אולי אמרתי שאנחנו מקבלים הרבה מאוד דאטה, אבל זה באמת רק ההתחלה. יש לנו צפי לגידול אקספוננציאלי בכמות הדאטה שאנחנו מקבלים, אנחנו ממש בתחילת הגל. הדאטה שאני קודם אראה לכם, רציתי לסבר את האוזן, מדובר פה על סדרי גודל של כמה נראה לכם רכבים? רכבי עולם, כיסויים של העולם, כל הכבישים? שיקו מספרים את הלכים. אוקיי, אז מדובר על עשרות אלפים, אוקיי? זה הכל. אנחנו כבר עד סוף 2020 נעבור את מיליון הרכבים באירופה, עד סוף 2021 אנחנו נעבור את מיליון הרכבים גם לארצות הברית, וכמו שראינו, אם אנחנו יכולים עם עשרות אלפי רכבים לכל ה... כבישים המהירים בגרמניה בפרק זמן של בערך שבועיים, אז עם מיליון רכבים זה כבר הופך להיות עניין של באמת שעות, ואנחנו כמובן כל הזמן עובדים להגדיל את המאגר של היצרניות הרכב שאנחנו עובדים איתם בשיתוף פעולה, שבסוף אני אזכיר למה זה משתלם להם ולמה זה לעזור לנו, אבל אנחנו באמת בתחילת, אנחנו איפשהו כאן, כן? זה האזור בגרף שאנחנו נמצאים בו, וההסכמים האלה הם הסכמים חתומים עם ודאות, זה לא משהו ספקולטיבי. אנחנו בשנה הקרובה משיקים פרויקט בייצור סדרתי עם היקפים מאוד גדולים של רכבים שהשתמשו במפות שלנו לשפר מערכות עזר לנהג. זה המערכות שאתה הזכיר מקודם שאנחנו עושים. אפשר לשפר בצורה מאוד מאוד משמעותית אם יש מפה ברכב. והדוגמה בסרטון הזה, אז גם כאן יש כביש מאוד מאוד רטוב עם המון השתקפויות בצד ימין אפשר לראות, כשרואים ירוק, אז זה אומר שאנחנו רואים את הנתיבים, אבל זה מהבהב, ואנחנו לא רואים את הנתיבים, וכן רואים את הנתיבים. כשיש לנו את המפה, אז זה יציב, זה עובד, אנחנו לא... המערכת תמשיך לנסוע כאילו מדובר ביום, מבחינת ההבנה שלה של איך הכביש נראה, ואיפה הרכב צריך להיות בתוך הכביש. אז אנחנו בעצם, כבר השקנו תוכנית כזאת ביחד עם ניסן ביפן, אותו פרויקט שהראיתי שיצאנו באותו מקום, עכשיו אנחנו עושים את זה עם צנית רכב נוספת, בהיקפים יותר גדולים, ברחבי העולם, עם באמת משמעויות מאוד גדולות מבחינתנו. חלק מהביטוי הזה גם שומרים תמונה? לא. שום שלב אנחנו לא מסתמכים על תמונות, לא על וידאו ולא על... עכשיו, הגשר הזה שראינו עכשיו בתמונה, איך הוא מיוצג במפה? הוא לא מיוצג במפה כגשר, באותו קטע כפי שאני אהיה. אבל כן, אם יהיה עכשיו מופה מעט, כן, אז זה, יש הפרדה ביניהם. הם לא יהיו קרובים אחד לשני, אפילו אולי ברמה אחרת. זאת אומרת, הוא לא יכול לעזור לי, הוא לא יכול לעזור לי במיקום שלי באיזושהי צורה? הוא יכול, היום אנחנו לא משתמשים בזה. אז כשאנחנו מסתכלים לעתיד, או מה ההתפתחות של העולם הזה של הריפוי, אז היום אנחנו נמצאים בעיקר פה. אנחנו מתמקדים בבניית מפות למערכות עזר הנהג ולרכבים אוטונומיים. זה אומר שאנחנו בעיקר מתמקדים באלמנטים של כביש שהם רלוונטיים לרכב. אבל כמו שקודם מישהו פה העלה, יש המון המון מידע שהוא רלוונטי ומעניין ורב ערך לצרכנים שהם לא יצרניות רכב או שהם לא מפתחים אפליקציות ברכב בכלל. עצם זה שיש לנו מיליוני רכבים שמתקשרים עם אדם ואומרים כל מה שהם רואים, אנחנו מבינים שיש בזה פוטנציאל לביזנסים נוספים ולשפר עולמות שאנחנו אולי לא כל כך מכירים כמובילאי, או בכלל לא קשורים לעולם הרכב. וזה אומר להיכנס יותר לערים חכמות, למיפוי תשתיות, למיפוי פרופילים של נהיגה באזורים עירוניים וכו',
שהיום, תכף אני אגע בזה, זה בעיה מאוד מאוד כואבת, בטח ובטח כשהעולם הולך לכיוון עד 2030, יש תחזיות ששליש מהעולם המערבי יגור בערים, אוקיי? זה אומר שהיקף התנועה, היקף הקילומטראז' של כבישים שיהיו מנוהלים על ידי עיריות, הולך לגדול בצורה משמעותית. לעיריות יש היום תרשימים כחולים מלפני 100 שנה במקומות מסוימים, של אחת השטויות האלה נראות, ובאמת אין להם שום יכולת בכלל להגיש את הדעיות, רק כשמישהו תובע אותם ואומר להם שהרכב שלו עלה על בור בכביש והוא עשה תאונה ונפצע. אין להם שום יכולת לדעת על זה לפני שמישהו עושה תאונה. ובעתיד היותר רחוק אנחנו באמת הולכים לכיוון שכל דבר שאנחנו רואים הולך להיות ממופה בצורה דיגיטלית ואנחנו נפיק ממנו איזשהו ערך עבור מישהו. אפרופו הסכמות, ומעבר לדאטה עצמה, הסמנטיקה עצמה של איך מוגדר פול ואיך מוגדר אופן סורס, זאת אומרת, המבנים עצמם, אתם פותחים אותם לאופן סורס באיזשהו אופן? לא. אנחנו, רגע, אנחנו עושים הכל אינהאוס. אז אולי ניגע באמת בנושא הזה של הדאטה. אז אנחנו בשנה האחרונה נכנסנו בצורה מאוד מאוד אקטיבית ורצינית לתחילה של בניית מוצרים עבור צרכנים שהם לא יצרנות רכב. שרוצים לדעת, יש להם כל מיני שאלות. אנחנו אומרים להם בגדול מה אנחנו יכולים לעשות, והם אומרים, תגידו את זה אתם גם יכולים, ואת זה אתם גם יכולים. אז יש הרבה מאוד מהדברים האלה שהם אומרים, שהם שאלו שאנחנו באמת יכולים לעשות, דברים שיש בהם הרבה ערך. ואנחנו מחלקים את זה לדברים שהם מידע להתנהגות של נהגים או של אישים מסוימים, אוקיי? שזה יכול לשמש גם בגיליות, אבל גם כל מי שמנהל צי רכב, כל מי שמפעיל צי מוניות, כל מי שמפעיל צי מסעיות, ורוצה לדעת אם יש כבישים מסוכנים, ולתכנן את הנסיעה של הצי שלו, לא דרך הכביש הזה. יש איזשהו, ראיתי איזשהו רעיון עם סמנכ"ל בכיר ב-UPS, שאומר שהסוד שלהם זה שהם לא פונים שמאלה. אתם יודעים למה? כן, זה גורם לעומס לתנועה. לא, כי זה יותר מסוכן. כי unprotected left turns זה בהסתברות הרבה יותר גבוהה לאירועים מסוכנים ולתביעות ולתאונות מאשר פניות ימינה. ואת כל המסלולים שלנו מתכננים רק עם פניות ימינה. אז מידע מהסוג הזה, זה רק לסמך הסתכלות של בן אדם בלי שום דאטה בעצם, אבל יש המון מקום לאופטימיזציה בעולם הזה. מידע נוסף שאנחנו מטרגטים זה כל העולם הסטטי של נכסים עירוניים, של התאורה ותמרורים ותאורת חשמל ופתחי ביוב ופתחי ניקוז ופחים ותחנות אוטובוס, כל תשתית, כל נכס שהוא בבעלות עירייה אנחנו הולכים למפות, וגם כמובן חניות ושיפוצים ומיקוד תנועה של הולכי רגל וכו'. אז כמה דוגמאות, יש כאן דוגמה של ניו יורק שאנחנו מנתחים כמישהו כאן שם, פשוט רק על סמך הקהל שלנו אנחנו מפיקים כל מיני תובנות. אנחנו אומרים איך הכבישים מתנהגים בהתאם לצפיפות הנסיעה, או מה מהירות הנסיעה הממוצעת בכבישים. אז ככל שזה אדום זה יותר איטי, מן הסתם, אז באמת באזור מנהטן אנחנו יכולים להגיד שבשעה הספציפית הזאת אנחנו יכולים לתת את זה בפילוח לפי כל זמן ביום, אז במרכז העיר המהירות היא 30 קמ"ש לעומת כבישים אחרים. אז מתי נקבל דוחות מובילאיי? הסרטון הזה מראה בעצם את כל האלמנטים האלה שאנחנו, הנכסים העירוניים האלה שאנחנו ממפים. אז זה פשוט נסיעה של בן אדם שנוסע בעיסוקיו ופשוט מייצר, עוזר לנו על ידי זה שהוא משדר לענן את כל מה שהרכב שלו ראה במהלך הנסיעה, ואנחנו מייצרים מכל הדבר הזה מפה של כל הנכסים של העירייה. דוגמה עמודי החשמל האלה, במקומות שבהם הם קרובים מדי לעצים, אנחנו יכולים לתת איזו אינדיקציה לעירייה ולהגיד, יש פה עץ שגדל קרוב מדי לעמוד חשמל, וכדאי לשלוח לשם מישהו. האלטרנטיבה לזה, שזה מה שעושים היום, זה לשלוח באופן קבוע אנשים לכבישים, וב-99.9% מהמקרים הם לא עושים שום דבר. ולא רק שזה, זה לא רק עניין של להוריד עלויות, זה באמת, האזרחים מרגישים את זה ונפגעים מזה. זה לא שזה מוכן את כל הדאטה הזה לעירייה בצרכנים השונים, אתם עושים את זה רב של אירוויאל, זאת אומרת, יש פה מעבר פינסופי על דאטה. כן, אז בסוף אני גם מנסה מספרי, במקרה הספציפי הזה יש לנו גם את האפטרמרק הספציפי שלנו, מה שהם מקבלים עליהם אחר בטוח בישראל, ששם הדאטה הוא רק שלנו. כן, במקרה שבו יש דאטה שמגיע מאויים, יש כל מיני מודלים, אחד מהם זה באמת רב ישר, אבל
זה לא מאבק אינסופי, כי זה די מוגדר, מה, על כל דולר, X סנטים הולכים אליו, X סנטים, Y סנטים הולכים אליי, זה די מוגדר. האפטרמרקט סיסטם משדר, יודע לשדר את המידע. כן, הדור החדש של האפטרמרקט סיסטם שהולך להגיע לארץ השנה, וב-2020, כבר יודע לעשות את זה. הוא יימוד עם התשובה על המצלמה, שהמצלמה בודם שמשדר את המידע. המודל חשמל היה מוזרו בקומה. כן. הכל מזור אוטומטית במהלך הנסיעה. הסרטון הזה דוגמה נוספת לאינסייט שאנחנו יכולים לתת. הנקודות האדומות כאן מראות על אזורים בכביש הזה שהם bumpy road, שיש בהם איזשהו מפגע בכביש שגורם לקפיצות יותר מדי גבוהות או גדולות ברכב. וכשאנחנו באמת במהלך הנסיעה, תראו את הקפיצות עכשיו במצלמה, ראיתם את הקפיצה הזאת? אז את הניתוח של הנקודות האלה אנחנו מקבלים על ידי זה שאנחנו מנטרים את התנועה של המצלמה במהלך הנסיעה ב-6 דרגות חופש, ב-RLX. אנחנו ממש רואים את התנועה ב-6 מימדים של המצלמה בכל פריים ופריים של המצלמה. ובמהלך הנסיעה אנחנו יכולים לעקוב אחרי זה. אנחנו יודעים, בגלל שאנחנו מקבלים הרבה מאוד תצפיות, אז אם כל הקהל, או רוב הקהל, אומר שבנקודה הזאת יש קפיצה מאוד משמעותית במימד האנכי, כנראה שיש שם איזושהי בעיה בכביש. ושוב, המידע הזה היום אין לו אלטרנטיבה למחות. אמרת שרואים את התמונה ב-6 ממדים? מה זה? אמרת, אנחנו רואים את התמונה ב-6 ממדים. לא, אמרתי שאנחנו מנטרים את התמונה של המצלמה בין פריימים ב-6 ממדים. מה הכוונה ב-6? 6 ממדים זה ב-X, Y ו-Z, זה בלטרלי, לוגיטודינלי וורטיקלי, וגם רוטיישן ב-6 ממדים. יור, רול, פיץ'. אוקיי, אז... בעצם הסרטון הקצר הזה רק מראה את סוג האפליקציות שאנחנו נותנים לצרכני דאטה כאלה. אז פה יש דוגמה להתנהגות של שיפוצים בכביש. אנחנו יכולים להגיד את מהירות הנסיעה לפני ואחרי השיפוצים בכביש, ואיך התנועה בעצם משתנה. מקומות שבהם יש דברות כאן זה מעברי חצייה. אז אין מעבר חצייה, וכל אנחנו רואים אחרי רגע, אז אנחנו יכולים להגיד לעירייה שיש מקומות שבהם יש בעיה בהסתברות גבוהה לאירועים מסוכנים. פה אנחנו מזהים תחנות אוטובוס ונוסעים שמחכים, אז אנחנו גם על זה יכולים לנתח את העומסים שיש בתחנות אוטובוס ולעשות, לשפר את העולם הזה, וגם נתיב אופניים וסייקליסט. אז אולי כדאי לעשות פה נתיב אופניים, כפי שזה, כי יש פה המון סייקליסט. כן. נתיבים דהויים, גם אם יכולים להבין? אם הקו צבוע טוב או פחות צבוע טוב של... גם לזה אנחנו נבנים שם את האינדיקציה. אני חושב כמה אנשים עובדים על פרויקט כזה? מה זאת אומרת? אתה מנצה לקצת, אתה מנצה לגישה. ההפקה שתראה מקרוב ל-100 איש, אבל אנחנו נשנים על הדטקשן של ADAS שקרה מכל רחוב חברה. יש כמה מיועדות מאחורה שיש את הדטקשן לפני. כל עצמו, כל הפעילות הזאת, כל הדברים שמגולמים פה הם היום על ידי... באותו הקשר, מה הוא עובר לידע לצ'יפ בשביל לתמוך בארווסטינג של הלד מרץ? ממש זהיח, בהיבט של... כאילו, מה ההפרש בין, כאילו, ה-detection point? זה נכנס, אין פלטפורמה שאנחנו לא יכולים לקיים את זה עליה בגלל אימוצי סייקלים או ממורי או כל דבר. אז לסיכום, אנחנו רואים את העולם ככה שמפות הן רק בתחילת החדירה שלהן לשוק של, בטח של מערכות עזר לנהג, שיפור של מערכות עזר לנהג, אבל אנחנו רואים את זה כאמיתי וגם אצל עוד חברות את זה כאמיתי, וזה טרנד שימשיך לגדול, ואנחנו עובדים ומאמינים שזה יכול להיות סטנדרט, כמו שקרה לרם קודם, שברגע שהתעשייה רואה שיש משהו שנותן clear benefit, אז הופכים אותו לסטנדרט בהיבטים רגולטוריים, ואז כולם מאמצים אותו. רכבים highly autonomous driving ו-fully autonomous driving ימשיכו להשתמש על במקומות ה-definition כשהם מעמיסים עוד ועוד ועוד דרישות על סוג המידע ואיכות המידע שהם רוצים לקבל במפה, כי זה תחום מאוד יעילה לקבל מידע. אנחנו מאמינים שמצלמה זה הדרך הכי טובה לייצר מפות מקרונסוס, כי זה נותן לנו את כל היתרונות שראינו קודם, וזה סקיילבילי גם בהיבטים של עדויות. יש דרישה שהולכת וגדלה מעיריות ומרשויות. אנחנו
חברות גדולות ברחבי העולם לעשות מהפכה בדרך שבה הם מנהלים את התשתיות שלהם. לא רק התשתיות, זאת כל הדומיינים שהם אחראים עליהם. ככל שהעיריות גדולות, הבעיות שלהם רק מחריפות והפתרונות הופכים להיות הרבה יותר מסובכים, ויש היום פתיחות הרבה יותר גדולה לטכנולוגיות חדשות ולאינוביישן בתחום הזה. ובעצם הם מנסים לעבור ממצב שהכל בבלופרינטס מלפני 100 שנה לעולם הדיגיטלי, שהוא קל לניהול ולתפעול, והוא פשוט להבנה. שירותי לייב שקורים? זה מה שירותי לייב. נגיד שיהיה אבל לא רק בעיה שקורית כרגע? כן. הדאטה שאנחנו, יצירת התשתיות האלה היא חולקת לשלוש רמות, יש את הדאטה עצמו, אוקיי, הדאטה שאנחנו מקבלים את הצפיות, יש תובנות שאנחנו מפיקים מהדאטה הזה, זה שאנחנו עוגרים הרבה מאוד דאטה ביחד ויודעים להגיד שבאזור הזה יש ריכוז של הולכי רגל בשעה כזאת וכזאת, ויש ממש אפליקציות שאומרות, כאן יש פתח ביוב פתוח, תשלח לשם בן אדם עכשיו שיסגור אותו כי זה מסוכן. אז כל הרמות האלה אנחנו נותנים, אנחנו מפתחים ואנחנו בכל ה-value chain ממוצבים. זאת אומרת, הספה בכביש אתם רואים אותו במערכת. זהו, אז רם באמת ממוצב בנקודה נקודה מבטיחה בכל האספקטים האלה, והוא, אומנם זה נשמע הרבה שאומרים 100 איש, כי זה נשמע הרבה בארץ, כי רוב החברות פה הם די קטנות, אבל זה באמת מעט מאוד אנשים, ביחס לכמות הפעילות שרק תלך ותגדל מפה, ואם אתם, זה מעניין אתכם ואתם רוצים לשמוע עוד, זה לא פה, אבל כן, אנחנו מחפשים אנשים טובים ונרות, ואם אתם מכירים אז תביאו אותם אלינו. וזהו. איך מטפים באמת בבעיית הרכב הראשון אחרי שיפוץ? אז קודם כל, השאלה היא מה הבעיה? במערכות עזר לנהג, הנהג בלופ. הנהג שם, קודם כל האחריות היא עליו, אבל גם הוא אקטיבי ואפשר למערכת בעיה להקריא שהיא לא יודעת איפה נמצא את זה דבר, שעולם שונה מהמפה, והנהג ייקח שליטה בחזרה. במערכות בהן אין נהג בלופ, במערכות שנתקדות לא מתמנעה, יש יתירות לסנסור. ויש אחת הדרישות היא גם להצליח לעשות evasive maneuver או fail operations function, שבמקום שבו המערכת לא יודעת מה לעשות הלאה, כי היא לא יודעת איפה נמצא, כי היא לא יודעת איך נמצא את זה בצורה נכונה, היא תדע לפחות למצוא את הפתרון הכי בטוח באותו, גם אם זה לעצור בצד בשוליים, אוקיי? אבל לא לעשות אירוע שהוא מסוכן יותר. עכשיו, ברמה הפרקטית בשביל המיפוי של זה, אנחנו יודעים להגיד מהר מאוד, תוך פחות משנייה, שהעולם שונה ביחס למפה, להתריע שהמערכת לא יודעת איפה היא נמצאת, ובעצם, מאותו רגע אנחנו משדרים את זה לענן, והענן מתחיל, אומר לכל הרכבים שנמצאים באזור, כשאתם מגיעים לשם, תעלו לי דאטה. תעלו לי דאטה, תעלו לי דאטה, וכמה שיותר מהר, אנחנו נייצר מפה חדשה, שהיא עדכנית עם השיפוצים שיש לנו. אבל כמו שאמרתי, ברמה 5 יש יתירות ויש הרבה מאוד מקורות ויש יכולת לרכב לקבל החלטות גם במצבי קיצון או במצבים של חוסר ודאות. אוקיי, זה גם נכון למה קורה אם עכשיו מישהו שם סמיכה על הרכב ומכסה את כל הסנסור, אני צריך לדעת את מודל. למה לא, אולי יש הרבה כזאת לתת לתקדים נגד יריר, ובמקרה שעושים את זה שהוא שימון גדול לערוך מכות, כאילו בצורה... אז עיריות, יש להם את הבעיה, האוריינטציה שלהם היא הפוכה. הם רוצים שתגיד להם מה לעשות. הם רוצים end-to-end solution, הם רוצים שאתה תגיד להם, תשלח בן אדם לנקודה הזאת, כי וואי קרה. אוקיי? הם לא רוצים, עיריות הם לא חברות אייטם, הם לא מפתחות טכנולוגיה. עירייה יש צי של נהגים, צי של משה תחזוקה, צי של פקחים, הם צריכים לדעת איך להשתמש בהם בדרך הכי נכונה. אז אתה באתי עם טכנולוגיה, ואומר להם, אני לא זורק עליכם, אתם לא צריכים לגייס עכשיו מתכנתים כדי למצוא את הפתרון שאתם רוצים, אני נותן לכם את הפתרון, רק תנו לי את הכסף ואני אעזור לכם לעשות אופטימיזציה לניהול צי שלכם. אנחנו רשמית נעשה קאט לאפשר המנומסים שצריכים ללכת, תודה רבה.